שכחתי להקליט, התחלתי עכשיו. יופי. אבל אל תדאגי, אנחנו חוזרים על מה שעשינו. יופי, בואי תעמדי. את התרגיל הזה את יכולה לעשות עם הקופסאות שימורים. זה מספיק, את זה. מה שעשית עכשיו, ככה, ככה. בדיוק. כן. אוקיי. 2 קילו יהיה כבד מדי. כן. אני יודעת, אבל הקופסאות שימורים בדיוק מתאים פה. אוקיי. בסדר? אז כשאת עושה את זה לבד, את הכנפיים, להחזיק קופסאות שימורים, 0.5 קילו בכל יד. כן, אנחנו תכף נמשיך. עכשיו, אוקיי. קחי את המשקולות בחזרה, ואנחנו עושות עוד סיבוב, כמו שהתחלנו. להחזיק אותם פה, הידיים, כפות ידיים קדימה. בסדר? לא כאן, לא ככה, ככה. בדיוק. אולי ככה. לא, ככה. אליי, קדימה. כן, הנה, ככה. לא, לא? לא, כפות ידיים קדימה, לקדימה. לא, כפות ידיים לא אלייך. ככה? כן, בדיוק. אוקיי, אני רואה אותך ככה, אז אני מבינה שזה ככה. כן. אוקיי. לפתוח כאן ביד, יופי, ואנחנו עושות כמו שהתחלנו, למעלה ולמטה. יופי. אני יודעת שאת מרגישה את זה. עוד 3. 1, 2 ו3. מרגישה אחרון כבר היה ממש קשה? כן. יופי. ככה אני תמיד רוצה שתגיעי, שקשה לך. אנחנו צריכות לעשות שיהיה קשה. אם הגוף לא קשה לו, לא התאמצנו. אוקיי. יופי, את זוכרת ששמנו את זה פה? כן. רק להחזיק, את יכולה להשעין על אלה, יופי, ולעשות סיבוב של סקווט. סקווט למטה, מעולה, ולמעלה. אני זוכרת איך את התחלת לעשות סקווטים, ואיזה יופי את עושה עכשיו. אוקיי. כן? הצורה היציבה שלך, הדברים השתנו. אחלה. משהו כואב? לא. עוד 5. חמש. אוקיי, שחררי, שימי את המשקולות בצד, שחררי קצת את הידיים, את הרגליים, את הדברים. יש לך את המזרון? כן. אז אנחנו שוכבות ועושות עליו ברידג', גשר, כמו שעשינו פעם שעברה. ברידג'. כן. וואי, וואי. הנה, ככה, נכון? כן, אני קצת לא רואה אותך, אבל בסדר. למה? זה מה אני מספרת לך מה אני רואה. אולי המצלמה מכוונת שאני רואה הרבה את התקרה וקצת את הרצפה. אז אולי אני צריכה טיפה להוריד את זה למטה. בדיוק, כדי שאני אראה קצת יותר את הרצפה ופחות את התקרה. בואי נראה. מה, איך אנחנו נוכל לסדר את זה? רק את הזווית של זה טיפה. נו, עכשיו? הרבה יותר טוב. רגע, שמתי משקפיים. בסדר? לא, אבל עם החימום שלא יקרה להם שם משהו, לא יודעת.
אולי, לא? לא ככה? אני יודעת. רגע. כי זה נורא חם. אני מבינה. אה? לא טוב שאני משחקת עם זה יותר מדי. פתאום הרגשתי שזה מתנתק. רגע. אם איך לא, אז עכשיו? לא, ואתה תעשי את זה יותר, הבנת, עכשיו זה מצוין. עכשיו טוב, זה מצוין. אוקיי. זהו? לרדת? מעולה. עכשיו, עכשיו את יודעת מה את צריכה לעשות לקראת הפעם הבאה. אוקיי, ואולי גם את הזה של המחשב, טיפה להוריד אותו למטה, לכופף. אז יכול להיות שצריך את המסך להוריד טיפה. אבל יש לי עכשיו אני רואה שניים, אותך יש לי... מצוין. טוב, כן. יאללה. אז בואי אנחנו עולות עם הטוסיק למעלה. יופי, יותר גבוה, לא חצי דרך. לכווץ את הטוסיק חזק ולדחוף לתקרה. מעולה. ואז לגעת לעשות נשיקה למזרון ולמעלה. ונשיקה למזרון ולמעלה. מעולה. עוד. עוד 5. לגעת לנשק ולעלות למעלה. עוד 4. אה, בסדר? תני לברכיים ליפול טיפה ימינה וטיפה שמאלה. כן, בדיוק. מרגיש טוב עם זה? כן. יופי. אני יודעת. אוקיי. יפה. עכשיו בוא נעלה לגשר. לקום על הרגליים? נכון, להרים טוסיק למעלה. לא, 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 להרים טוסיק למעלה. לעלות לגשר זה אומר להרים טוסיק. ככה? מעולה. עכשיו את שמה את הכפות ידיים על הרגליים בחוץ, כאילו על הירכיים, לא בחוץ, מהצד החיצוני. מעולה. ועכשיו את דוחפת את הרגליים לתוך הידיים ואת הידיים לתוך הרגליים. כן. חזק, את הרגליים לתוך הידיים, את הידיים לתוך הרגליים. חזק חזק, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. איך הרגיש? חזק ביותר. אוקיי, מוכנה לעוד סיבוב אחד כזה? אוקיי. יאללה, טוסיק למעלה קודם? יופי, ועכשיו אנחנו דוחפים את הרגליים לתוך הידיים, את הידיים לתוך הרגליים. חזק. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. למטה, לשחרר, תיישרי את הרגליים לאט לאט. את יכולה ליישר אותם גם. מרגיש טוב, נכון? כן. יופי, עכשיו אנחנו עושות סיט-אפ כאלה, לשבת ולחזור. כן, מצוין. זה 4. הלאה. עוד 3.
אה, יפה, ספרנו 10. אז עכשיו אנחנו קמות, לאט לאט, קמות. עכשיו אני קמה יותר בקלילות. נכון, כי הגוף יותר חם והשרירים יותר עובדים. תמיד ההתחלה היא יותר קשה מההמשך למען האמת. זה נשמע מפתיע, אבל ככה זה. אוקיי. יופי, לקחות את המשקולות? לוקחות את המשקולות. כן, שמות פה? לא גמרנו, עושות סקווט. אנחנו ממשיכות לעבוד. אוקיי. מעולה. תנסי לרדת עוד סנטימטר יותר נמוך. טיפי יותר נמוך, כן. יופי. תוך כדי שאת עושה, אני אגיד לך שאנחנו לא נעשה עוד על הכתפיים. אני רוצה שאת תראי, תמשיכי. לא נעשה עוד תרגיל על הכתפיים למעלה, כי אני רוצה לראות איך את מרגישה מחר עם זה, שאנחנו לא עושות יותר מדי, בסדר? אוקיי. יופי, עוד 2. עוד 1. כן, את עובדת, אחלה. איך הרגליים? מקובצות, כאילו התמאמצו הרבה. יש? יש, גם הידיים, גם הרגליים. יפה מאוד, בסדר גמור. אוקיי. עכשיו אנחנו ניקח את המשקולות ואנחנו נעשה תנועה של חתירה. את זוכרת שדיברנו על התנועה הזאתי? אבל אנחנו נעשה את זה כשאנחנו מתכופפות. רגע. כלומר, אנחנו ברייש, ואז אני עושה את זה. מעולה, לאט. יופי, לאט לאט. לאט למעלה ולאט למטה. ועכשיו למעלה קחי את המרפקים הכי גבוה שאת יכולה. קרוב לגוף, צמוד לגוף. בדיוק, למטה ולמעלה, יופי. עכשיו אני רוצה שתסתכלי עליי רגע. כשאני לוקחת את זה, אני לוקחת את זה לא לפה, אני לוקחת את זה לפה. את רואה שהמשקולת היא מתחת למרפק? כן. זה לא פה, זה כאן. ככה. בסדר? תנסי עוד פעם. מעולה, מעולה. משהו כואב? לא. יפה. עוד 3. 10. יופי. נשים את המשקולות בצד, ונלך לארון. את זוכרת שישבנו בו כמו על כיסא, אבל בלי כיסא? ככה. כן, אבל צריכה את הרגליים לקחת הרבה יותר רחוק. ועכשיו תתגלשי לאט למטה, לעצור פה, לעצור. יופי, ולדחוף טיפה עם העקבים את הגב לתוך הארון. מרגישה, זה עובד, וואחד עובד. מישהי עובדת פה היום. אחלה, להחזיק פה 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולהתיישר.
עכשיו תלכי בחדר טיפה, שחררי. כן? את זוכרת? אמרתי לך שצריך לבנות, וככל שתביני יותר, את תתחילי ממש לעבוד. נכון, את עובדת היום? כן, בסדר. לקח לנו פעמיים שלוש לבנות את ההבנה שלך ואת הדברים, ואז מתחילים לעבוד. צעד אחרי צעד אחרי צעד, ואז את... נכון? אבל זה עכשיו את מבינה מעניינים. מה את עושה, נכון? כן. קל לי להגיד לך לעשות משהו, כי את יודעת מה אני מתכוונת. גם את מראה לי, כאילו את יכולה להסביר, אבל לא תמיד אני מבינה, אז את מראה לי, ואז אני נכון? מבינה, אני נכון? רואה. ואז אני רואה, ואז אני מתקנת, ולאט לאט את יודעת יותר לעשות, ואז כשאני אומרת לך, כמו הסקווט, את עושה אותו מעולה עכשיו. כן. ככה זה עובד. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו רוצות לעמוד על רגל אחת. יפה. טוב לך פה, חסידה? כן, בימין בסדר, השמאל אני קצת ככה אני יודעת, בוא נעשה את השמאל רגע. ישר. פה אני לא יציבה. אז את צריכה להתחיל לעמוד כל יום הרבה על רגל שמאל. רק אוקיי. בשמאל כרגע. מעניין, אני שמאלית ביד שמאל, מה זה אומר שגם השמאל שלי דומיננטי? אם אני אתן לך לבעוט בכדור, מה יבוא לך טבעי, בימין או בשמאל לבעוט? שמאל. את רואה? אבל מעניין ששם, אני חשבתי שאני אמורה להיות מאוזנת יותר בשמאל מאשר בימין, את רואה? נכון, זה ופתאום אני מעניין. מגלה שאני עומדת בימין יותר. טוב, מוזר. זה מעניין, אבל אני אגיד לך מה. תעשי ניסוי, קחי איזה חוט או משהו, בסדר? ותמדדי את ההיקף פה אוקיי, עם החוט, תראי איזה אורך זה, ותנסי למדוד בצד השני בדיוק באותו גובה, כן. ותראי מה יותר ארוך, מה יותר, יש יותר כאילו מה שרירים. יותר שמן או עבה אחד מהשני. כן, כי העובי זה בדרך כלל שרירים. מעניין אותי, תעשי את זה, תכתבי לי. אני אעשה ואני אגיד לך כי זה בסדר. מעניין לראות איזה שרירים ומה באמת אז קורה היה כאן. לנו גם את זה, נכון? נכון, אבל רגע, לא. את פותחת ומרימה את הרגל. לפתוח ולהרים. כן, אבל אני רוצה שתעשי את זה יותר פשוט. תראי, כאילו, את פותחת ומרימה, מחכה, פותחת ומחכה, פותחת ומחכה עם זה. והצעדים הם לא גדולים, זה ממש לא קטנים. גדולים, בהתחלה לא. אחר כך אפשר לעשות את זה יותר. את כן. יכולה לעשות כזה. בוא נרד טיפה למטה, קצת למטה, ולעלות ולהחזיק. ולרדת טיפה למטה, קצת, לא סקווט שלם, ולעלות. ולרדת טיפה לסקווט, ולעלות. וטיפה, ולעלות. לרדת טיפה לסקווט, סקווט על שתי רגליים. אוקיי. אז סוקות על שתי רגליים, וטיפה ולעלות. פה אני עדיין לא מאוזנת, אני מרגישה נכון. וזה נורא חשוב, כי אנחנו מתחילים שתהי מאוזנת תוך כדי תנועה. לאט. וזה לא סקווט הרבה, זה רק טיפה, מה שנקרא ירידה קטנה למטה, ולעלות. וירידה קטנה למטה, את רואה הכל לאט. ולעלות. כן, זה מעניין, כן. אבל זה מעולה לשרירים, בייחוד אחרי שעבדת אותם. עוד אחד לכל צד.
תתאמני על זה, זה מעולה בשבילך. איך את מרגישה? בסדר. אחלה. עוד אחלה. סקווט אחד, היי, עוד אה, אחד סקווט. 4 סיבובים היום. אוקיי, זה... איפה המשקולות? הנה הם. יפה, להשעין עד הכתפיים. יופי, עוד סיבוב אחד של סקווט רגיל. לא למעלה, סקווט זה לשבת למטה לכיסא. אוקיי. אמרנו שאנחנו לא עושות עוד אחד למעלה, אני רוצה לראות מה הגוף שלך אומר. אוקיי. בדיוק. חמש עשיתי. מה זה 5? אז כמה? 10 מינימום. אה, לעבוד. אליפות. אני מרגישה שאני יורדת יותר למטה באמת. אני יודעת, אנחנו עובדות על הרגליים היום. אוקיי. אז בואו אני אסכם לנו. עשינו 2 סיבובים, בדקנו, אני רוצה שתשימי לב איך הכתף שלך מגיבה. אוקיי. בכוונה לא עשינו יותר, אוקיי. כי אני לא רוצה שמחר תגידי לי, אני לא יכולה להזיז את היד. אוקיי. בסדר? אנחנו בונות את זה לאט לאט, גם שאת תרגישי בטוחה עם עצמך, גם שאנחנו נחמם ונבנה את השרירים לאט לאט. אוקיי. בסדר? עדיף לעשות קצת פחות מאשר קצת יותר מדי. אוקיי. בסדר? עבדנו הרבה על הרגליים היום, וקצת ויותר על הגב והטוסיק. בסדר? איך את מרגישה, יקירה? אני מרגישה בסדר. עבדתי. כן, היום עבדתי ממש במיוחד עם יפה. אבל את רואה שאת יכולה לעשות יותר ממה שאת חושבת שאת יכולה לעשות? כן, זה רק באמת עניין של תרגול. ככל שאני מתרגלת יותר, אז השרירים כאילו הם מתרגלים נכון. במאמץ הזה, ואז יותר ויותר, כאילו לאתגר אותם, כל פעם מאתגרת אותם מחדש מה שצריך איתם. כן, ותשימי לב שאני לא מוותרת לך, ואז את עושה יותר מאשר אם היית עושה לבד. כן. זה חלק מהעניין, אנחנו מוותרים לעצמנו הרבה יותר מהר מאשר למישהו אחר. כן, בשביל זה ביקשתי להיות איתך. בשביל זה אנחנו פה, אנחנו בונות לאט לאט, את רואה. אוקיי. אז זה הבנת את המצלמה שהורדנו אותה עכשיו טיפה, תבדקי אותה אחר כך. הרעיון הוא שאני רואה את הרצפה. כן. צריך יהיה להוריד אותה יותר אחרי זה? את יכולה אפילו עוד 0.5 סנטימטר, עוד טיפה. אני לא אעשה את זה עכשיו, אני אעשה לקראת הפעם הבאה שלנו, או שאני אראה את ההקלטה, ואז אני אכוון ואני... כן, כשתראי את ההקלטה תביני מה שאני אומרת, שאני פשוט תראה את הרצפה, לא מעניין אותי התקרה. ופה זה... וזה משנה משהו? לא, מה פתאום, רק איפה שהמצלמה. אוקיי. לא מעניין, אני רואה אותך דרך המצלמה, איפה שהמצלמה זה מה שחשוב. אני כבר אסדר אותה, רק פוחדת שלא אתנתק חוט, ואז אני אבדוק מה קורה, אסדר אותה. אנחנו פה, אז אנחנו נפגש ביום... באיזה יום אנחנו נפגשות? יום רביעי. ביום רביעי, בסדר, נעשה גם 5:30 כזה? בסדר, אוקיי. אז אני רושמת לי ואני אשלח לך את ההקלטה. אוקיי, על מה אני מתעמלת? על היום? כן, תעשי את מה שעשינו היום, תנסי. אם לא כואב לך הכתפיים, את יכולה לעשות עוד כזה. של היום להתאמן. כן, את מעולה, מעולה לעשות. מחר או יום שלישי? לא מחר, תמיד יום הפסקה. אוקיי, שלישי. בסדר? אבל יום רביעי אנחנו נפגשות, אז זה לא משנה? נכון, אבל את תדחפי את עצמך פחות, אני אדחוף אותך יותר. הבנתי. אנחנו יודעות את זה. אז אני ביום שלישי חוזרת על התרגילים, כן?
נכון? ותביאי בפעם הבאה שיהיה לך את הקופסאות שימורים, תשימי אותם בחדר, לא לבשל אותם. לא, הם היו בחדר השני והבת שלי יצאה, אומרת, מה הם עושים פה? מה לך ולזה? כן, למה תגידי, פה? זה אני מתאמנת עם האוכל. בסדר, טוב, יאללה, תודה. יאללה, להתראות, ביי ביי. ביי. אחלה עבודה, תמי. תודה, מאמי, ביי. ביי.